טוב, אז נראה את קצת נחלה, את ההתחלה כבר אנחנו מכירים, אבל נראה את הכל עוד פעם. זה, ובכן, בכתובות מ"ו, המשנה, זכאי ביתו בקידושיה, יתר עליו הבעל שאוכל פירות בחייה וחייב במזונותיה ובפרקונה ובקבורתה. שם בגמרא תנו רבנן, חיסרו מחסה ואחר קטני, תקנו מזונותיה תחת מעשי ידיה ופרקונה תחת פירות וקבורתה תחת כתובתה, תחת כתובתה והכוונה נדונייתה, כן, כלומר מה שהביאה בנדוניה. בנונחת, ראינו את זה כבר, אמר רב הונא אמר רב, יכולה אישה, זה לגבי המשנת המקדישת מעשה ידי אשתו. אמר רב הונא אמר רב, יכולה אישה שתאמר לבעלה, אינני זונת ואיני עושה. כסבר כי תקינו רבנן מזוני עיקר ומעשה ידיה משום מיבה. וכי אמרה אינני זונת ואיני עושה, פשוט בידה. מטבעי תקנו מזונות תחת מעשה ידיה, אמא תקנו מעשה ידיה תחת מזונות. ופליג את ריש לקיש. דאמר ריש לקיש לא תימא תאמה דרבי מאיר, שאמר המקדיש מעשה ידי אשתו, אז זה קדוש דכסבר אדם מקדיש דבר של דבר על העולם, אלא תאמה דרבי מאיר, מתוך שיכול לחופה למעשה ידיה, נעשה כאומר לה, יקדשו ידייך לעושיהם, משמע לכאורה שמעשה ידיה עיקר, ולרב הונא המזונות עיקר. קשה להתעלם מכך שלימוד הסוגיות האלה ממבט ראשון, כלומר השאלה רק מה החכמים תקנו כדבר ראשון, את המזונות המעשה ידיה, אבל קשה להתעלם מכך שפשט הסוגיה, וזה מה שאומר הרמב"ן על התורה, שפשט הסוגיה שלתת לאישה מזונות זאת תקנת חכמים. כלומר שרק סותה ועונתה לא יגרע לדעת הרמב"ן, זה לא כולל מזונות. שרק סותה ועונתה, אני מזכיר לכולם, זה בעצם רק ענייני אישות. וזה כולל את המיטה, זה כולל אולי את בגדי לילה וכולי, כלומר מה שאיתו נמצאת יחד איתו בתשמיש המיטה. אבל זה לא כולל לתת למזונות, הרמב"ן בנושא הזה הוא שיטת יחיד. כמעט כל הראשונים וכל המפרשים על התורה מבינים ששארה כסותה ועונתה, בואו נגיד שארה זה אוכל, שארה בשר, למה דווקא בשר? טוב, זאת שאלה אחרת, אבל ייתכן גם כאלה שהופכים את זה. אבל שאחד הדברים שהתורה ציפתה את הבעל לתת זה מזונות, בפשטות הדברים זוהי המשמעות כתובה דאורייתא, אני מכיר את המחלוקת, האם אתה עם זוז דאורייתא או לא, וזה מה שנאמר, כסף ישקול כמו הר הבתולות, אבל זאת שאלה אחרת. פשטות הדברים כתובה דאורייתא זה שערה, כסותה ועונתה, כלומר לעניין שלנו קודם כל מזונות ובגדים. זה הדבר האחד, מן הסוגיה כאן מפשטותה משמע, שזה תקנות דרבנן, אבל זה לא בהכרח. כלומר, בהחלט ייתכן, כמובן, פשט הסוגיה, וככה גם להלכה, כרב הונא אמר רב, שהמזונות זה העיקר, וייתכן שזה מדאורייתא, וחכמים תקנו משום איבה, מעשה ידיה, תמורת המזונות, כדי שלא יהיה במצב, שהוא זן אותה, ונותן את הכל, והיא עובדת, מרוויחה כסף ושמה בחשבון הפרטי שלה בבנק, כן, זה כמו הדבר שאין לו הצדקה, והדבר הזה יכול לגרום לאיבה. אני מזכיר לכולנו, ואמרנו את זה, שיש לנו מחלוקת בין הרמב״ם והרמב״ן במציאות דומה, והיא מה קורה, מה היחס של אדם אל אשת עבדו, כוונתי אל אשת עבדו העברי. רמב"ן מבין בפשטות, כמובן רבו חייב במזונות אשתו ובניו, נכון? זה נאמר, אבל תמורת מזונות שהוא נותן לאשת עבדו, מעשה ידיה שלו, הצדק מחייב את זה, בעוד שלדעת הרמב"ם רבו חייב במזונות אשתו ואשתו בינתיים עובדת ומרוויחה כסף, כלומר אשתו של העבד. עובדת מרוויחה כסף וכאשר רבו של בעלה מפרנס אותה.
כן? זה מוזר, אבל זה מה שהרמב"ם אומר. כאן יש לנו כאמור מעין העניין הזה, אומר לנו רב הונא אמר רב, לא יעלה על הדעת, גם אם אני אומר שמזונות דאורייתא וזה על פי רוב הראשונים, אבל תקנו לא מעשה ידיה תחת מזונות, בעוד שלריש לקיש זה לא שמעשה ידיה עיקר, אלא מעשה ידיה זו היא תקנה נפרדת. כלומר, זה שהוא צריך לתת למזונות, הוא צריך לתת למזונות. זה שהיא צריכה לתת לו מעשה ידיה, זה תקנה נפרדת. למה היא נפקמינה? שהיא לא יכולה לכרוך את שני הדברים האלה ולהגיד, אני ניזונת ואני עושה. ישנה תקנה שהוא צריך לתת למזונות, ישנה תקנה שהיא צריכה לתת לו את מעשה ידיה, שתי התקנות האלה שרירות וקיימות, והיא לא יכולה, ולכן מתוך שיכול לחופה למעשה ידיה, נעשה, כי אומר לה, יקדישו ידייך לעושיהם, זוהי שיטת ריש לקיש, אבל אין הלכה כמוהו, וחכמים תקנו מזונות תחת מעשה ידיה, אז היא יכולה להגיד, אני ניזונת ואני עושה, היא מוותרת על מזונותיה, גם אם המזונות זה מדאורייתא, בגלל שהיא מעדיפה את מעשה ידיה. כן, אני רוצה פה לקרוא את הדבר הזה בצורה הברורה ביותר. לגבי ריש לקיש, מצאתי זה באבני מילואים. כן, יש לכם, כן. אבני מילואים, סימן פי א', סעיף קטן ב', זה אבני מילואים מאוד מאוד גדול, אני מביא ממנו קטע קטן. כן, מהאבני מילואים הזה. ולפי מה שכתבתי, גם ריש לקיש סובר. דעיקר התקנה הייתה מזונות, וכמו שאמרנו, לדעת הרמב"ן זה תקנה, לדעת כל הראשונים האחרים, רש"י וכל הראשונים האחרים, זה כמובן דאורייתא גמור. ואפילו אך הסביר עליה, דאינה יכולה לומר איני ניזונת, משום דחכמים תקנו זכייה בגוף הידיים, כמו שתקנו זכייה בשדה לפירות, וזה כמובן העניין של פירות תמורת פרקונה. ומשום מה אינו מגיע הברייתא. כן, הברייתא אומרת, תקנו מזונות תחת מעשה ידיה. בשונה תקנו מזונות תחת מעשה ידיה, כדי להשמועינן שאינה יכולה לומר איני ניזונת. אבל גם דלטובתה תקנו, כמו שכתוב תוספות, זימן דלא מלו, כן, שבדרך כלל אישה, העבודה שלה לא הייתה מספיקה למזונותיה. ואף על גב דעיקר תקנה בשביל דידה, כדי משמעך מכל מקום, אינה יכולה לומר איני נפדית ואיני נותנת פירות. זה כמובן בסוגיה הבאה שלנו. דעתני בברייתא אופר קונה תחת פירותיה, משמע דעינה יכולה, כי איך היא דדייק לכמה, דעינה אישה יכולה לומר, אני ניזונת בברייתא, שתקנו מזונות תחת מעשה ידיה. דעתני, תקנו מזונות תחת מעשה ידיה, אלמא דעינה יכולה, והוא צריך להגיע הברייתא בשביל כך, ובואר דאף על גב דעיקר התקנה לטובתה, אפילו אחי כל איך הדלומת סלמי מראי אפשי, תני התקנה להפך, ומשום אחי לריש לקיש נמי, כיוון שאינה יכולה לומר, אני ניזונת, שונה תקנו מזונות תחת מעשה ידיה, כמו ששונה פרקונה תחת פירותיה, אבל גם דעת תקנה לטובתה, כן? בואו נגיד, כולם אומרים שתקנה לטובתה, אני היחיד שלא אומר ככה, אבל אנחנו נראה את זה, בסדר? זה אנחנו נדבר כשנגיע לסוגיה, שם יש לי שם השגה על כל הראשון. באמת שכבר אמרתי אותה, אבל נגיד אותה שוב. בואו, אבל זה לא בסוגיה של היום. בואו נראה את הרשב"א. זה על הסוגיה הזאת של רב הונא. הרבה רב הונא אמר רב יכולה אישה שתאמר. ולפי מה שכתבתי, סליחה, כי תקינו רבנן מזוני עיקר, כלומר עיקר התקנה לא הייתה אלא על מעשה ידיה, שיהיו תחת מזונותיה, אלא מזונות לא צריכו לתקן. שאין העיקר, לפי שהוא מחויב למדין תורה. שוב, הרשב"א כאן חולק על הרמב"ן על התורה. מסובב שזה מדאורייתא. למען אמר מזוני עיקר מן התורה הן. ונפקא ליה משארה כסותה ועונתה כדיד הפרק בנערה שנתפתתה ורבנן הוא תקון ללבה על מעשה ידיה משום איבה. ואם תאמר, אם כן, אף למאן דאמר מזוני דאורייתא מעשה ידיה עיקר התקנה ואך היא יכולה לבטל תקנת הבעל. הרי חכמים תקנו רק מעשה ידיה, לא תקנו מזונות, לא תקנו מעשה ידיה תחת מזונות, משום שמזונות התורה אומרת, איך חכמים יוכלו לבטל? יש לומר, דעיקר התקנה מכל מקום לא לתקנת הבעל הייתה, אלא לתקנתה, כדי שייתן לה מזונותיה בלא איבה. יכולה היא לומר, איני רוצה בתקנת חכמים, יועלמו רבנן לתקנתם, דכל שאינה עושה, הפקינו למזונותיה ממנה ומדין הפקר נגובה. מה הרשב"א מחדש לנו כאן עוד שני דברים, בנוסף למה שאמרנו.
קודם כל, מה זה תקנו מזונות תחת מעשה ידיה? אמרנו משום איבה. מה זאת אומרת משום איבה? כי אם לא יתקנו מעשה ידיה יהיה שלו, אז הוא אמנם ייתן לה מזונות. כן? בגלל שהוא חייב מדורה לתת לה מזונות. אם חכמים לא תקנו מעשה ידיה, אז הוא יקלל את יומו שהוא יתחתן בכלל. אני אגיד, אם כן, למה זה אנוכי? מה זה? אני הולך לפרנס את האישה הזאת, והיא פותחת לעצמה כל מיני חשבונות בנק בשביל הצרכים שלה, מחר היא תקנה מכונית, והמכונית תהיה שלה, וזהו, כן, כלומר, מה קורה פה? כן, אני עובד. ולכן חכמים תקנו, אז מה פירוש שעיקר התקנה לתובדה? כדי שייתן לה את המזונות בלי איבה, שלא יכעס עליהם. לכן זה לטובתה. אבל מכל מקום היא יכולה להגיד, אני לא רוצה בתקנת חכמים. ואז חכמים, וזה הקידוש הבא של הרשב"א, מדין הפקר בית דין הפקר, הפקיעו את דין דאורייתא של המזונות. אם היא לא רוצה לעבוד, הפקיעו את התקנה, הפקיעו את הדין דאורייתא של המזונות, ושהיא תפרנס את עצמה. כן. אני מסכים. חכמים הפקירו את מזונותיה. זה לא לטובתה או לא לטובתה, זה לטובת הצדק. מה? זה שהפקירו את מזונותיה זה ודאי לא לטובתה. מה? בדיוק, זה החידוש של הרשב"א. מדיוק עמדת היטב על חידושו של הרשב"א. יש פה שתי תקנות שונות. נראה את התוספות באמת, אצלו הנימה קצת שונה. תוספות בכתובות ממזיים. הרשב"א זה בנונחת. תקנו מזונות תחת מעשה ידיה. בפרק אף על פי דקאמר רב הונה, יכולה אישה שתאמר לבעלה, איני נזונת ואני עושה, כסבר כי תקינו רבנן מזוני עיקר, ופריך מאחה, ומשנה אימא תקנו מעשה ידיה תחת מזונות. ואז תרש לגיש דפליג עלי הטה, ואמר מעשה ידי העיקר, אינו מגיע הברייתא דהכה, אלא שונה תקנו מזונות תחת מעשה ידיה. כלומר, תקנו מזונות תחת מעשה ידיה, אבל התכוונו, בתחת התכוונו להפוך. ולכאורה לדידי יכול הבא לומר לאשתו, תוציא מעשה ידייך למזונותייך. כן? שהרי אם עיקר התקנה זה מעשה ידיה, ומחמת מעשה ידיה תקנו מזונות לריש לקיש, אז יכול הוא להגיד, אי אפשי בתקנות חכמים מהן זו. כן, שים מעשה ידייך, בי מזונותייך. ואף על גב דלא ספקה. כבר כסבר, מעשה ידי העיקר, אבל אי אפשר לומר כן. כדמוכח בריש המדיר, כפרק כמה דיגיטין, דלא ספקה חייב לזונה, וצריך לומר, דלא אמר ריש לקיש למעשה ידי העיקר, אלא לעניין שאינה יכולה לומר, איני נזונת ואיני עושה. כלומר, כאן נראה לי כוונתו שבאמת לריש לקיש, כמו שאמרנו בהתחלה, אין קשר ישיר בין המזונות לבין מעשה ידיה. מזונות חייב לה, ויכול להיות שחייב לה מדאורייתא, חוץ מזה, היא חייבת לתת לו מעשה ידיה, וזה אמרנו בגלל הצדק, חייבת לתת לו מעשה ידיה, ולא יכולה להגיד, איני נזונת ואיני עושה, כלומר חייבת לתת לו את מעשה ידיה. לעומת כל אלו, לעומת הרשב"א והתוספות, בואו נראה את הר"ן. הר"ן על פניו מלשונו דומה מאוד לרמב"ן על התורה, רק שהר"ן אומר את זה על הש"ס, ולכן חשוב לי שנראה אותו. דכסבר, כי תקינו רבנן מזוני עיקר, תחילת תקנתם לטובתה תקנוה, משום דזיבנין דלוסק כמעשיית אלה מזונה, ותקנו תחילת עיקר תקנתם, שיזון איש את אשתו. מה אנחנו מבינים מהמשפט הזה? שזה תקנת חכמים. כלומר, משמע שהר"ן מסכים לרבן, ששארה כסותה ועונתה לא יגרע, לא מדבר על מזונות, אלא שארה כסותה ועונתה זה דברים אחרים. כמו שכבר הסברנו. והדר תקון, אחרי שתקנו שיזון יש אשתו, שיהיה מעשה ידיה לבעלה משום איבה.
מכיוון דעיקר תקנתם לטובתה ומשום דידה הוא, היא אמרה לו, ניחא לי בהכתיבותא שומעין לה, ומשמנה מדעו הדין דיכולה לומר, איני נוטלת מהכסף ואיני נותנת מותר. שוב נזכיר, אנחנו תכף נראה את זה ברחבה, אבל במזונות יש לנו לפחות שני שלבים, בעצם יש יותר, אבל בואו נסתפק בניסוח של שני שלבים במזונות ומעשי ידיה. הרובד הבסיסי, שוב, זה מחלוק את המוראים, אני מדבר כרגע להלכה, כרב ושמואל, לא כרב עד הברעבה, נראה את זה עוד מעט. הרובד הבסיסי הוא, המזונות הבסיסיים, תמורת מעשי ידיה הבסיסי, מעשי ידיה הבסיסי זה משקל צמר ביהודה, זה משקל צמר בגליל, סלע ביהודה, שני סלעים בגליל, לא משנה כרגע, זה מה שהיא צריכה לעשות. בואו נגיד, זה מה שהיא צריכה לעשות, לא יותר. ותמורת זה הוא נותן לה את המזונות הבסיסיים, אנחנו נהיה בדיוק כמה לחם הוא נותן. אבל הוא נותן לה את המזונות הבסיסיים. מלבד זה יש לנו רובד נוסף, שאנחנו נצטרך לחקור בשאלה עד כמה הרובד השני מעוגן ברובד הראשון, ועד כמה הוא מהווה דבר בפני עצמו. אבל הרובד הנוסף מהו? מה שנקרא יתרת מעשה ידיה. אדם, יש משהו שצריך לעבוד על פי הסתדרות, בואו נגיד, על פי התקן זה הסתדרות, זה מה שצריך לעשות, אבל זה מה שקוראים לפעמים בשביתה, שעובדים לפי הספר. אתם מכירים את המושג הזה. כלומר, הרובד הבסיסי, אבל אדם יכול לעשות יותר. יש לאדם אפשרות לעשות יותר מלאכה, וזה נקרא יתרת מעשה ידיה, המותר. ותמורת הדבר הזה הוא נותן לה מה כסף, שזה מה שנקרא כסף לבזבוז. כלומר, הוא לא נותן לה מלבד זה כסף, הוא נותן לה אוכל. הביא לה אוכל הביתה. אבל מה כסף זה כסף שהוא נותן לה, כלומר כסף שהיא יכולה להוציא את זה על מה שהיא רוצה, או על עוגת שוקולד, או על עוד סמלה, או על אני לא יודע מה, הליכה לקונצרט. לא אכפת לי מה. כן, אבל מה הכסף נותן לה על פי שיקול דעתה, זה הרובד השני. אנחנו עוד נדבר גם על רובד שלישי ואולי גם על רובד רביעי. בסדר? אבל זה הרובד השני. משהו מזכיר כאן, אבל מה שמענה מדועדין, היא יכולה לומר, איני נותנת מה הכסף ואיני נותנת מותר. בפשט הדברים, נשאר ההסכם הבסיסי, מזונות תחת מעשה ידיה, אבל היא אומרת, אני עובדת לך לפי הספר, אני נותן לך משקל, כן, סלע יהודה, שני סלעים בגליל, אנחנו עוד נראה, זה מה שאני עושה ולא יותר, כל השאר אני עושה לעצמי ומרוויחה לעצמי. אל תיתן לי מהכסף ואל תבקש ממני לעשות מותר, כלומר, חיים כמו בהסתדרות. וכן, כתב רב אחא גאון ז"ל בשאלתות, פרשת אלה המשפטים, על הפסוק שאלה שרק סוטה ועונתה. ודבר ברור, שאם במעשה ידיה דשכיחה יכולה לומר, איני נזונת ואיני עושה, כל שכן במותר דלא שכיח. וכתב הרע, זה חידוש גדול מאוד מה שהוא אומר כאן, ואנחנו נראה רבנו ירוחם חולק על זה, וכתב הרע, דכל שאמרה איני נזונת ואיני עושה, מיד נתבטלה תקנתה, ושוב אינה יכולה ללומר נזונת אני ועושה, שאינו בדין שערש בידה, שאינו כל פעם שתרצה. קודם כל, מה משמע מהרעה? מה? לא, אני הייתי אומר משהו אחר. משמע מהרעה כמו הרמב"ן. הרמב"ן היה כמובן רבו של הרעה. מזכיר לכם ברטווה, יש רבנו ורבנו הגדול. כן, כלומר, הרעה, כן, הרמב"ן היה רבו הגדול של הרעה. היו לרעה, לרמב"ן, היה תלמיד חבר. ומי זה? מה? רבנו יונה ועוד שני תלמידים צעירים יותר, והם הרשב"א והרעה, שכל הזמן התקוטטו ביניהם. כלומר, זה לא היה פשוט, האמת שזה תרבויות שונות, זה ברצלונה ולוניל, כן? זה היו שני עולמות שונים לגמרי. כן? אבל לעניין שלנו, הרעה הוא תלמיד הרמב"ן, הוא תמיד קורא לו רבנו, ואם כן, משמע שגם הוא מסכים עם הרמב"ן,
שמזונות זה תקנת רבנן. אם זה תקנת רבנן, אז אומרים לאישה תחליטי. כשאת נישאת, תחליטי. מזונות תמורת מעשה ידיים, אם את לא רוצה, בטלה התקנה. מכאן עד סוף ימייך, את לא מקבלת מזונות, ולא נותנת מעשה ידיים. תחליטי עכשיו. אם את מוותרת על התקנה, ויתרת על התקנה, ואין חזרה, אני אומר, לי זה נשמע לא כל כך מתקבל על הדעת, ולא הייתי מעז לחלוק על הרעה, לולי שמצאתי לי חבר את רבנו ירוחם. בעניין הזה נראה אותו בהמשך. בסדר? שאם כן, כשלא תמצא מלאכה, להיות ניזונת, כשתמצא תמר, איני ניזונת, ולקטה מידת הדין, אני לא יודע למה לקטה מידת הדין. כך צריך להיות. כן, אישה לא יכולה לפרנס את עצמה. אלא ודאי אם יד שמרה יבשים את הכלל החמים, בסדר ושוב אין לה מזונות. והוא הדינמי שאין לה כסות, זה עוד חידוש גדול של הרעה, שאני רוצה שנכיר אותו, והוא נזכר עוד פעם גם ברן, שהכסות בכלל מזונות. מעניין מאוד. כלומר, כשאישה אומרת, איני ניזונת ואיני עושה, גם לא מקבלת כסות. תקנה היא תקנה רד כסות ומזונות, שוב אתה למד כמו הרמב"ן, שגם כסות זה בדרבנן. אי, כתוב מפורש בתורה כסותה, מי יענה לי על זה? מה? לא, לא נכון. לדעת הרמב"ן אין מהתורה חיוב לתת לכסות. אי, כתוב כסותה, לא יגרע? לא שומע. כן, הבגדים של המיטה. מה שקרנו גם, כלומר, זה רק מה שקשור לענייני זיווג. בסדר. וכן, זה משפט שכדאי לזכור. כסות בכלל מזונות. ומי הוא כי אמרינן שיכולה אישה שתאמר לבעלה, דווקא במעשה ידיה, במעשה ידיה הוא השתירה, כאילו רבנה תחת מזונות, אבל שאר המלוכות או שניות משניות כמו תוכנת ואופה מבשלת, אינה יכולה להפקיע את עצמה מהם, כמו שכתוב בסמוך. וואו, זה כבר חידוש שלישי גדול של הרעה, מלבד החידוש של הרן שם. כן? זה החידוש השלישי הגדול של הרעה. ומה הוא? שכשאישה אומרת, איני ניזונת ואיני עושה, היא לא חייבת לעשות בצמר. אבל היא חייבת לעשות תוכנת עופה ומבשלת. מה ההבדל בין צמר לתוכנת עופה ומבשלת? נכון מאוד. צמר זה מעשה ידיה במובן של השלמת משכורת, של המשפחה. שהאישה גם כן צריכה לעבוד להשלמת משכורת המשפחה. זאת בעצם האמירה. אין... אני יודע, זאת הייתה אמירה של ליברמן בתחילת זה הקודם, אם אתם זוכרים. כלומר, שהוא אמר שהנחות בגנים, בסופו של הגזרה הזאת התבטלה, כן? אבל שהוא אמר שהנחות בגנים ובמעונות יהיו רק למשפחות ששני בני הזוג עובדים. אם לא שני בני הזוג עובדים, אז אין הנחות בגנים ובמעונות. טוב, הכוונה שלו הייתה מסוימת. טוב, גמרנו עם הפוליטיקה, ברוך השם. אבל אני אומר, העיקרון הזה קיים גם בהלכה. שני בני הזוג עובדים לצורך ההכנסה הביתית. האיש בעבודות שלו, האישה בצמר. כשאישה אומרת, איני ניזונת ואיני עושה, זה הצמר. כלומר, זה ההכנסה החיצונית. לא יודע מה, נגיד שהיא אדריכלית, אז המשכורת שלה, או ההכנסות שלה כאדריכלית. כן, בואו נגיד, כל מקצוע שהיא תעבוד. אבל מלאכות הבית, זה עבודות שזה חלק מיחסי הזוגיות ביניהן. כן, מה שכתוב כאן, תוכנת, עופה, מבשלת, מכבסת, כל הדברים האלה, זה היא לא יכולה להפקיע מעצמה, זה בעיני נזונת מנושא, זה חידוש גדול, סוברים אותו חכמי ספרד, בעלי התוספות חולקים על זה. אנחנו עוד נראה את זה. בעלי התוספות מבינים שאיני נזמנו איזה כך, לא נוח להשתמש את זה, אתה יכול לבוא מקום? בלי לראות אותך, אני לא שווה לי השיעור. לא רואה שאתה קיים בכלל. תודה רבה. תודה רבה. ובכן, לעניין שלנו, לדעת התוספות, כשאומרת, איני ניזונת ואני עושה, זה גם מלאכות הבית. כלומר, כאן חשוב לי להדגיש,
זה שתי גישות שונות למלאכות הבית. לדעת התוספות, אנחנו עוד נראה מה קורה כשהכניסו לו שפחה, כן, אנחנו עוד נראה את הדברים. אבל באופן בסיסי, לדעת התוספות, מלאכות הבית זה חלק מחיי הזוגיות. זה לא חלק מההכנסה. וזה לא נכלל בשיווי משקל מזונות תמורת מעשה ידיה. ולכן כשאומרת אני זונת ואני עושה, חייבת לעשות את המלאכות האלה. מה תקנו תמורתם? סתם ככה כניחוש, לא לדעת כל הראשונים, אבל מה תקנו תמורתם? נהיה לדעת כמה ראשונים את רפואתה. זה יהיה לנו פרק לחוד. כן. תכן שתמורתם תקנו את רפואתה. זוהי סוגיה מעניינת מאוד של עצמה, אבל פה נגיד הרן הזה, בעיקר בדבריו בשם הרעה, היה מלא חידושים. אני לא צריך לעזור עליהם, נכון? מונח לפניכם הכל. קודם כל, מה שראינו, שגם הרן וגם הרעה סוברים כמו הרמב"ן, שמזונותיה מדרבנן וזה חלק מהתקנה. עכשיו, העובדה שכנראה יכולה להפריד בין איני ניזונת ואיני עושה ברובד הראשון לאיני ניזונת ואיני עושה ברובד השני, מה הכסף תמורת מותר, כן? מה היכולת להפריד ביניהם, שאת התקנה הזאת ברגע שהיא אומרת לדעת הרעה אמרה פעם אחת לא יכולה לחזור בה, בניגוד לרבנו ירוחם, כלומר חבילה אחת, ויתרת, ויתרת, כן? ואחר כך כסות בכלל מזונות, זה חידוש נוסף, והחידוש האחרון, שכשאומרת אני ניזונת ואני עושה, זה רק לגבי ההכנסה החיצונית, אבל לא לגבי העבודות של עקרת הבית. איפה אנחנו יכולים למצוא באופן ברור מאוד את ההבדל בין ההכנסה החיצונית לעבודות של עקרת הבית? נו, זו תשובה צריכה להיות מיידית. מה? לא, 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 משהו. נאי, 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 נאי. מה? באשת חיל. באשת חיל. כן, יש לך שם, נגיד, זממה שדה ותיקחו מפרי חפיה נטעה כרם, או שדין עשתה ותמכור וחגור נתנה לכנעני, ויש כמובן לא תראה לביתה משלה ככל ביתה לבוש שנים, או ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. יש שם גם החלקים האלה וגם החלקים האלה כחלקים שונים, וזה כמובן מלבד פיה פתחה בחוכמה ותורה צריכה לזה לשונה וכפה פרסה לעניין וידי שלך לביון, אבל בוא אנחנו לא עוסקים עכשיו ויש לך. בואו נראה את השולחן ערוך. מעשה ידיה כנגד מזונותיה. לפיכך, אם אמרה איני ניזונת ואיני עושה, שומעים לה. הגהה, יש אומרים, זה הרמה הפרובלמטית. דכל אישה אומרת איני ניזונת ואיני עושה, נתבטלה התקנה ואינה יכולה לחזור בה. ולומר, אני ניזונת ואיני עושה, בית יוסף בשם הרן, שכן כתב בשם הרמה, לדעתי טעות, ואיך אנחנו צריכים לתקן? בשם הרעה. כן? לא נורא, אני גם מתקן, יהיה לנו בהמשך, אני מתקן גם בסוגיות, שמות למרות שאף ראשון לא תיקן את זה. אנחנו נראה, כן, אבל כבתי דידי מסתברה. כן, ויש חולקים, מה רשום כאן? מה? רבנו ירוחם נתיב כף ג', ואם הייתי כותב גם א' ו' ח', מה זה היה? אדם וחווה, כן? בספר אדם וחווה יש לו שני ספרים, אדם וחווה ומישרים, כן? כל ענייני אישות, זה כמובן בספר אדם וחווה, נתיב כף ג', וזה רבנו ירוחם, ובכן הוא סובר שיכולה לחזור בה, ומסתבר לפחות, לא חייבים, אבל מסתבר לפחות, שלדעת רבנו ירוחם, מזונות מדאורייתא, ולכן ודאי שיכולה לחזור, כן? וכל שאינה ניזונת, אין לה כסות, גם זה הרעה. דהו בכלל מזונות, שם בהרן. אבל הבעל שאמר איני זנך ואיני נותן מעשה ידייך, אין שומע. פשוט חד וחלק.
בואו נראה את הסוגיה, ובסוגיה אנחנו נלמד כמה דברים, בעיקר מה שקשור לשתי הקומות שאמרנו. נזכיר לכם, קומה ראשונה, המזונות הבסיסיים תמורת מעשה ידיה הבסיסי, והמאה כסף תמורת מותר מעשה ידיה, וכאן אנחנו נראה גם את השלבים השלישי והרביעי. וכן, המקדיש מעשה ידי אשתו זה המשנה, הרי זה עושה ואוכל את המותר, רבי מאיר אומר קדש, רבי יוחנן הסנדלר אומר חולי. כלומר, לא יכול להקדיש את המותר, לדעת רבי מאיר, מתוך שיכול לחופה למעשה ידיה, אז ממילא יכול גם להקדיש, רבי יוחנן הסנדלר סובר כאמור שלא יכול חופה למעשה ידיה, המותר רבי מאיר אומר קדש, אימת קדוש. רבי שמעון אמר את הוויה, מותר לאחר מיתה קדוש. כלומר, בקיצור, לאחר מיתה, כשהוא יורש אותה, תודה רבה. כלומר, בעצם מה אנחנו אומרים? לדעת רבי מאיר, הוא לא יכול להקדיש את זה. למה? כיוון שזה לא שלו, יכולה לומר, אני נזונת ואני עושה. רב עד אבר אהבה אמר, מותר מחיים קדוש. הווה ברב פאפה במים. הנה מה במעלה למזונות, הוא מעלה למה של כסף לצרכיה, מה הייתה, מה דמד אמר לך, מיתה קדוש. הרי ברור שהוא מקבל את זה, נכון? גם את המזונות וגם את המותר. אלא כשאין מעלה למזונות ולא מעלה למה כסף לצרכיה, מה הייתה, מה דמד אמר, מחיים קדוש. הרי זה לא מגיע לזה. לא, לעולם במעלה למזונות ואינו מעלה למה של כסף לצרכיה, נאמר משמע ואתם תבינו למה אני מדגיש את זה ולא פעם ראשונה, שאנחנו יכולים להפריד את שתי הקומות. ולהגיד שהם, ההסכם ביניהם זה רק העובד הבסיסי, אפשר להגיד שההסכם ביניהם כולל גם את מה שמעבר ל. רב ושמואל סברי תקנו מזונות תחת מעשה ידיה, ומה הכסף תחת מותר, כמו שאנחנו מבינים, נכון? וכיוון דלא כיהיב למאה של כסף, מותר דידה הווה. שימו לב מה עולה מפשט הגמרא. מזונות תחת מעשה ידיה, החלטה של מי זה? של האישה. נכון? האישה יכולה לומר, אני ניזונת ואני עושה, לפחות להלכה, כרבון האמרם, נכון? מזונות תחת מעשה ידיה, זה ההחלטה של האישה. מפשט הגמרא, מותר, כלומר, מאה כסף תמורת מותר מעשה ידיה, זה ההחלטה של מי? של הבעל. כלומר, יש כאן איזושהי הצלבה כלשהי בין השניים, שהרי מה הוא אומר כאן? כן, רבו שמי ירמי תקנו מזונות, מאה כסף, וכיוון דלא יהיב לה, מאה כסף מותר, דידיו, אבל משמע שזו החלטה שלו. כן, הוא מחליט, אני לא רוצה לתת לך מהכסף, ממילא המותר הוא שלה. עבד אבר אהבה שבר, תקנו מזונות תחת מותר, ומהכסף תחת מעשה ידיה. נשמע מוזר. מהמעשה ידיה הבסיסי, מה הוא נותן לתמורה זה? כסף לבזבוז. ומזונות היא מקבלת תמורת מאמץ גדול במעשה ידיה, כלומר תחת המותר, נשמע מוזר, אבל יש לו היגיון, וכיוון דקייהים מזונה, מותר תדיה. ומה יקמי פלגה? מה שבר מידי דשכיח, ממידי דשכיח, זה כלומר רב ושמואל. כן, מעשה ידיה הבסיסיים עומדים מול מזונות, שזה הדבר הבסיסי. מה שבר, אבל דבר הבא, מידי דקייץ, מידי דקייץ. מה הכסף? דבר קצוב, אנחנו יודעים כמה זה. מזונות. מעשה ידיה, אנחנו יודעים כמה מעשה ידיה צריכה לעשות. כן, שני סלעים בעליל, סלע ביהודה, כן, זה מה שהיא צריכה לעשות. מידי דקייץ, מידי דקייץ. בסדר, אבל הלכה כרב ושמואל, כדי שלא נתבלבל, שיהיה ברור. מיטיבי, תקנו מזונות תחת מעשה ידיה, אמא תחת מותר מעשה ידיה. לרבדה. תשמע, אם אינו נותן למנעה כסף לצורכיה, מעשה ידיה שלה, גם בברייתא כאן, משמע במי זה תלוי? באיש. כלומר, אתם שמים לב להצלבה, לניגוד שיש לנו כאן. בדברים הבסיסיים, ההחלטה של האישה, בקומה העליונה, ההחלטה היא של הבעל.
אימא מותר כמה עבד, לידה מותר כמה, זה בסדר, לא משנה כרגע, אנחנו עוד נראה את זה, את כל הדברים האלה. משקל 5 סלעים שהם ביהודה, שהם 10 סלעים בגליל. טוב, נהיה את השולחן ערוך כאן. מעשה ידיה לבעלה. כיצד? הכל כמנהג המדינה. מה זה מעשה ידיה? מקום שדרכם להרוג, הורגת. לרקום, רוקמת. לטוות צמר ופשתים, טובה. שאלה, אגב, נדונת גם בראשונים, כמלאכת האישה מכל הדברים האלה. מה הייתם אומרים הדבר הכי מובהק, שהוא ודאי מלאכת האישה? להרוג, לרקום, לטוות? מה? רוקמת? למה לטוות? נכון, כל הראשונים מביאים את הפסוק. שיוב אמר, נכון, כן, כלומר, וכל אישה חכמת לב, בידיה תבוא, כן? כלומר, זה אם כן ודאי מלאכת האישה, אתם יודעים מה זה לטפות? יש מי שלא יודע מה זה? לוקחים את הצמר, הצמר זה שערות בעצם, נכון? זה השערות של הכבש, כן? לוקחים את זה, השערות הן דקות, זה לא משהו לעשות מנוחות, וכשאתה לוקח ומלפף אותם, זה כמה וכמה שערות, כלומר, שערות צמר, של הכבשה, אז נוצר לך משהו עבה יותר, שאומרים לו אתה יכול לעשות חוט, שהוא מספיק חזק, כדי נאמר לתפור איתו. איך עושים מזה? אתם מכירים את הנול, והכישור, מכירים? ידיה שלך בכישור. כן? זה מכשיר כזה שמסתובב ככה מהר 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 מהר, וככה הוא מלפף את שערות הצמר בזו אחר זו. כן? זה דבר שבעיקר לומדים אותו במסכת שבת. כן, בחיוב לטוות, מין קישור כזה, ככה זה, מלפם את זה, ונשים יודעות לעשות את זה בזריזות. מה? עושה בצמר שבמשנה זה גם תביעה? כן. עושה בצמר זה תביעה, נכון מאוד. ואם לא היה דרך נשאר לעשות כל מלאכות אלו, אינו כופה, אלא לטוות בצמר בלבד, זה מה שיואב אמר, אמרנו מקודם, כלומר, זאת בעצם המלאכה דאורייתא, אז זה ודאי שיכול לכפות אותה אפילו בלי המנהג. דחקה עצמה ועשתה יותר מן הראוי לה המותר לבעל. הגה, כאן הרמה, דווקא שנותן לה מה הכסף, כמו שיברר לאל, סימן עין. ויכולה אישה לומר, איני נוטלת מה הכסף ואיני נותן את המותר, אבל הבעל לא יוכל לומר כן. אתם שומעים? ובכן, כאן הוא הופך עלינו את לשון הגמרא. מה לשון הגמרא במותר? שזה תלוי בעל, נכון? ההלכה אומר לנו השולחן ערוך, שגם המותר והמאה כסף, זה תלוי באישה. ממילא, אם זה תלוי באישה, זה לא תלוי בבעל, כי זה תלוי גם בבעל וגם באישה, אז לא צריכים לשנות את זה, נכון? כל הסכם ביניהם זה הסכם, נכון? כן, אבל גם את זה השולחן ערוך הופך עלינו, כלומר הרמ"א הופך עלינו, כן, מביא את זה בשם הטור, הופך עלינו את פשט המשנה ואומר גם הקומה השנייה תלויה באישה. ולכן היא יכולה לומר, איני נותנת מה הקשר ואיני נותנת את המותר, על פי הפשט כמובן יכולה עדיין לדרוש את המזונות הבסיסיים תמורת מעשה ידיה הבסיסי. כן? בואו נראה את כל הסיפור הזה בשאלתות. שוב פרשת משפטים על שרק שותה ועונתה לא יגרה, זה בעצם המקור העתיק שיש לנו בדבר הזה אחרי הגמרא. ברם צריך, אתם יודעים שתמיד הוא מתחיל ככה אחרי הדרשה הבסיסית, כן? ברם צריך את למימר. מורנו הרב ליכטנשטיין, הגיע הרי באמריקה, כן, זכרו לברכה, כן, הגיע הרי מאמריקה. הוא שלט בעברית יוצא מן הכלל,
אבל העברית שלו הייתה עברית הלכתית ולא עברית של הרחוב. אז תמיד כשהיה מדבר הוא לא היה אומר אבל, הוא היה אומר ברם. פעם הייתה דרשת בר מצווה, לא זוכר אם זה של רב מוישה של מאיר, כן, נתן דרשה על מסכת שסיים, בסדר? וגם כן אמר ברם. שאלתי אותו אחר כך, מי כתב לך את הדרשה הזו? הוא כשהוא אמר, הוא כתב לבד. שאלתי את הרב ליכטנשטיין, הוא כתב לבד גם ברם? זה מצטער, לא אמר, אני תיקנתי לו, בסדר. טוב, אבל לעניין שלנו. ובכן, ברם, כמובן מילה מלשון חז"ל, במקרא זה לא כתוב. ברם צריך, אילו אישה דאמרה לא באין המזונות ולא באין מה הכסף, לצורכי ומעשה ידיי, לאבו דילי, מי שם אין עלה או לא, מי אמרינה, ניקר את הקנטה לדילה, עבדו רבנה דתיצזין מבעל, והיא כאמרה לא באינה, או דילמה, ניקר את הקנטה לדילה, עבדו רבנה, דאבו מעשה ידיה לבעלה. כן? ויכול להיות בהחלט שחיוב מזונותיה זה מן התורה. תשמע דאמריו, יכולה אישה לומר, הנה היא נוזנת ואני עושה. אלמה היא קראת הקנטה לדילה, עבדו רבנן, כל זה ידוע. והיא כאמרה, לא באינה. כדי רב, אתה אמר, כל אומר, אם שים תקנו לכם כמו זו, שומעים לו. והקטני, תקנו מזונותיה תחת מעשה ידיה, איפוך, תקנו מעשה ידיה תחת מזונותיה, להפוג את רבי שמעון בן לקיש, דאמר, אם תורך יכול... נעשה כאמר לה, יקדשו ידיה לעושים, ולכדה כרבונה אמריו, בסדר. כאן לא יודע למה הבאתי את זה, טוב, בסדר, הבאתי, רציתי אחרי משמע מה הכסף, אבל לא, כנראה זה שאלתות אחר. בואו נראה את הטור, וזה מה שהביא הרמה מקודם. כתב הרב רבנו יונה, דווקא בעיקר מעשה ידיו, אבל מותר על חמישה סלעים, חמישה סלעים בידי, שמעשה סלעים בגליל שהוא שלו, ותקנו לה כנראה מה הכסף, אינה יכולה לומר, איני נוטלת מה הכסף ואיני נוטלת מותר. לפי שתקנו לא מותר משום חינה, ובתר הרי תקנו לה כנגדו מעה של כסף. והרמ"א כתב שגם במותר יכולה לומר, אני נותן מה כסף ואני נותן מותר, זה בדיוק מה שאמרנו מקודם. חשוב מאוד. כלומר, לדעת הרמ"א, אני מדבר פה על הרובד של הקומה השנייה. הרובד של הקומה השנייה, לדעת הרמ"א, זה כמו הקומה הראשונה. כלומר, עיקר התקנה לטובתה. ולכן, כמו שיכולה לומר, אני ניזונת ואני עושה, יכולה לומר, אני ניזונת ועושה, אבל אני לא עושה במותר ולא מקבלת מה הכסף. בעוד שרבנו יונה נצמד לפשט הברייתא והמשנה, זוכרים, נכון? כלומר, עיקר התקנה של מעשה ידיה מול מזונות, זה לטובתה, אבל מותר מול תוספת מעשה, כלומר, מותר מעשה ידיה מול מעה כסף, זה תקנה של הבעל. איך אנחנו מסבירים את זה כתקנה של הבעל? מה המשמעות שזה תקנה לטובת הבעל? משום חינה. כלומר, משום חן אישה על בעלה, תקנו שהנה היא צריכה לתת לו רק משקל חמישה סלעים ביהודה שהם עשר סלעים בגליל, והנה היא אישה זריזה, אשת חיל, כמו שם בפרק, והיא נותנת לו יותר, אבל הוא נותן לתמורת זה מהקש. ממילא בדבר הזה הוא יכול להגיד אי אפשי, אבל היא לא יכולה להגיד אי אפשי. יש בזה משהו קצת מוזם, אני אומר זה עולה עולם נשון המשנה, אבל איך זה יכול להיות שיכולה לומר, אני נזונת ואני עושה, ואת המותר היא צריכה לתת לו, כן, זה לא יעלה על הדעת. הרי ברור שעיקר חינה זה גם שהיא תיתן לו את זה, אבל בסדר, אני אומר, אפשרי. וכאן אני עובר לדבר עוד יותר, נראה לי מוזר ונראה לי ממש לא מתאים, לא לשון, ללשון הרמה ולא לשון הראשונים לאל, הדגשתי את זה מקודם, בואו נראה את הפני יהושע. יש לכם נכון? מי הוא למאי דפרישית לאל? דכולי אלמא לא מצי למימר איני נוטלת מעה כסף, אלא אם כן אמרה גם כן איני ניזונת ואיני עושה. אם כן ודאי לא שכיח ומקשה שפיר. כלומר מה שעושה כאן הפני יהושע נגד סתימת הרמ"א, ולדעתי גם נגד סתימת הר"ן, מה שהביא בדבר הזה, הוא טוען זה עסקת חבילה.
אם היא אומרת אינני זונת ואיני עושה, אז כמובן היא גם לא נותנת את המותר, הרי לא שרק שהיא תיתן את המותר ולא את ה-10 סלעים, נכון? או 5 סלעים. אם היא אומרת אינני זונת ואיני עושה, אז היא לא נותנת לו את מעשה ידיה ולא את המותר, והיא לא מקבלת לו מהכסף ולא מזונות. אבל אם היא רוצה לקבל מזונות ולתת לו כמובן את מעשה ידיה, אז גם היא חייבת לתת לו את מותר מעשה ידיה ולקבל מהכסף, כלומר כל שני השלבים האלה זה עסקת חבילה אחת. לדעת הפני משהו. אני רוצה להגיד, יש בזה היגיון, אבל זה לא עולה מהסוגיות. ההיגיון שבזה הוא היגיון פשוט. בדרך כלל, וזו ההבנה הבסיסית, אנחנו מבינים שמזונות תחת מעשה ידיה, המזונות הן יותר ממעשה ידיה. בדרך כלל מה שאישה עושה זה לא מספיק למזונות. שום, מלאכה של האישה, האישה לא הייתה אדריכלית, כן, לא הייתה, לא יודע, לא הייתה רואת חשבון, כן. עשתה את המלאכות הפשוטות בצמר, וזה לא מספיק למזונות. אז ממילא תקנו שהוא ייתן לה מזונות, הוא רק זה שנותנת לה פחות. אם היא מסוגלת לעשות יותר, אז מה היא תגיד? מה שאני מסוגלת לעשות יותר, כאן אני ארוויח לבד, ואת זה לא אתה תיתן לי. יש כאן איזשהו חוסר צדק. ולכן אני יכול להבין את פני יהושע שאומר זה עסקת חבילה, אבל מכל הסוגיות לאל ראינו. שני רבדים שונים, לא תלויים זה בזה, זה לטובת הבעל, זה לטובת האישה. שני דברים שונים, בסדר. לסיכום אני רק יכול להגיד, שלפני יהושע שתי התקנות, מזונות מעשה ידיה, מותר, מה, אחוזות זו בזו לחלוטין. לרבינו יונה הן מנותקות זו מזו לחלוטין. תקנה אחת לטובת הבעל, תקנה אחת לטובת האישה, נכון? לדעת הרמה, וכשאני אומר רמה, אני מתכוון גם לרמה בהי, שהוא בר הפלוגתא של, של רבנו יונה, וגם לרמה באלף, מה שהוא אמר על השולחן ערוך, לשני הרמה, אז יש לנו שיטת ביניים. מצד אחד, כן, היא יכולה לא להסכים לזיקה בין מותר לבין עיקר מעשה ידיה, ולהגיד, עיקר מעשה ידיה יהיה לך ואני ניזונת, אבל מותר, אני לא רוצה לתת לך ולא אקבל מהכסף, כן? ויכולה לנתק זה מזה. מצד שני, שני הדברים האלה מחוברים באיזו נקודה, ששניהם לטובת האישה ולא לטובת הבעל. כלומר, בשניהם, האישה יכולה להחליט מה היא מקבלת, מה לא, והבעל אין לו זכות להחליט. גמרנו, אם כן, את שתי הרמות. רמה אחת, כמו שאמרנו, מעשה ידיה, רמה שנייה, מותר מעשה ידיה, שהיא זריזה. אני עובר לרמה השלישית. ואחר כך ניגע גם ברמה הרביעית. הרמה השלישית היא מה שנקרא בש"ס העדפה על ידי הדחק. זה גם כן קיים לנו בפרק אשת חי. כן? לא טעמה כי טוב שכרה, לא יכבה בלילה נרה. כלומר, הסופר וומן שיש לנו בפרק אשת חי לא הולכת לישון. כן? ותקום בעוד לילה ותתייתר לבטה וחוק לנערותיה, וגם לא יכבה בלילה נרה. כלומר, היא עובדת גם בשעות לחלוטין לא שגרתיות, כל היום מסוגלת לעבוד. ברור, אני לא אומר לא הולכת לגמרי לישון, אין דבר כזה, אבל בואו נגיד, היא באמת עובדת במאמץ בלתי רגיל. וזה מה שנקרא העדפה על ידי הדחק, שדוחקת את עצמה, ומעבר לזריזות הבסיסית, היא יכולה להוציא עוד דברים. כאן יש לנו מחלוקת בין חכמים לבין רבי עקיבא. חכמים לא מכירים ברמה השלישית. כל העדפה על ידי הדחק, זה בעצם נכלל במותר. רבי עקיבא סובר שהעדפה על ידי הדחק זוהי רמה שלישית, וגם אם האישה מקבלת תמורת המותר מה הכסף,
אם היא דחקה את עצמה ועבדה עוד, אז זה כבר שאלה. זה כבר שאלה. זה שיטת רבי עקיבא, ואותו דבר, מה דומה להעדפה על ידי הדחק? עוד דין שעומד בפני עצמו, מציאתה. אם נגיד היא מצאה משהו יקר. זה גם כן לא חלק מהמלאכה, זה שאלה. בואו נראה. כתובות נ"ט, יש לכם? קונם שאני עושה לפיך אינו צריך להפר. למה? כיוון שמשעובדת לו, נכון? רבי עקיבא אומר, יפר שמא תעדיף עליו יותר מן הראוי לו. כלומר, לדעת רבי עקיבא, העדפה על ידי הדחק, זה ודאי שאלה, כן, אין על זה עוד מה הכסף, כן, כלומר, זה שאלה נקודה. נראה את הריף, יש לכם נכון? תנן התם, קונם שאני עושה לפיך, אינו צריך להפר, רבי עקיבא אומר, יפר שמא תעדיף עליו יותר מן הראוי, כי אתה רבין, אמר רבי יוחנן, בהעדפה שלו על ידי הדחק, כולם לאלמה לא פליגי דבעלו, זה המותר, מה שאמרנו, נכון? זה ודאי שייך לבעל, אני אומר, בהסכם נישואים מסודר, הוא נותן לה גם מזונות וגם מעה כסף, הוא מקבל את ה-10 סלעים, 5 סלעים, 10 סלעים בגליל, 5 סלעים ביהודה, זה הוא מקבל, ומקבל גם את המותר. כי פליגי בהעדפה שעל ידי הדחק, כן, שעובדת בשעות המאוחרות בלילה, כשכולם הולכים לישון. תנא קמא סבר לבעל, כלומר אין לי רמה שלישית, ורבי עקיבא סבר לעצמה. והלכתה כתנא קמא, ואכן פסק רבנו רב היי גאון זן. כלומר, בקיצור, אין קומה שלישית של העדפה לידי הדחק. האישה עובדת בזמן השינה, הכל חלק מהמותר, הכל מתכסה בענייני מעה של כסף. כי פליגי בהעדפה לידי הדחק, איקה מן דאמר, זה הוא מביא שם בכ"ד עמוד א', איקה מן דאמר הלכה כרבי עקיבא, איקה מן דאמר הלכה כרבנן, וענן סביר הלכה כרבנן, הוא אמר כמו רבי גאון, אבל יש כאלה שפוסקים כרבי עקיבא, ואז יש לי קומה שלישית, שאותה היא מקבלת, והוא הדין מציע. הרמב״ם פוסק כמו הריף, דחקה עצמה ועשת יותר מן הראוי לה, המותר לבעל. בסדר? דיברנו גם על קומה רביעית, נכון? מי יכול לנחש מה זה קומה רביעית? שהיא עושה כמה מלאכות ביחד. כלומר, בואו נגיד, היא גם שומרת על תינוק, בייביסיטר, ובאותו זמן גם טובה צמר, ובאותו זמן גם, בואו נגיד, מנדנדת שם איזה ריחיים שטוחנות, ועושה, בואו נגיד, אחת שעושה כמה מלאכות ביחד. ייתכן שזה קומה רביעית. נראה את זה. ראש. ורח זר, זה בעצם הדעה החולקת על הריף, פירש דענה בעיות עליבא דרבי עקיבא. ובאי לרבי עקיבא אמר העדפה על ידי הדחק לעצמה הוא הדין נמי כשעשתה שתי מלאכות, זה מה שדיברנו מקודם. עשה שתי מלאכות ביחד. בואו נגיד שתי מלאכות, שומרת על תינוק ועושה בצמר ביחד. עוד דילמה, כיוון שלא על ידי הדחק הווה לבעלה, הוא הדין שתי מלאכות, הווה לבעלה. דלא אמר רבי עקיבא לעצמה, אלא כשעושה מלאכה בשעה שבני אדם ישנים. אבל שתי מלאכות זה כמו אישה זריזה במלאכה, מותר. אבל לרבנן, דאמר העדפה של ידי הדחק לבעלה, כל שכן עשתה שתיים שלו על ידי הדחק. מתוך זה נראה הלכה כרבי עקיבא. כלומר, כיוון שהגמרא שאלה מה הדין כשעשתה שתי מלאכות, אז סימן שהלכה כרבי עקיבא, שכל הבעיה היא רק אליבא דרבי עקיבא. מכל מקום רבנו חננאל פוסק כרבי עקיבא, שבהעדפה על ידי הדחק, זה של האישה. וייתכן שגם שתי מלאכות, זה יהיה של האישה. זוהי בעיה של רב פאפה. אני רואה שלא הבאתי פה את הגמרא, הייתי צריך להביא. טעות שלי שלא... כן, הלאה. תסתכלו, הייתי צריך להביא את זה קודם. כתובות סמך וב, יש לכם?
באי רב פאפה, עשתה לו שתיים בבת אחת מהו, באי רבינה, שלוש או ארבע בבת אחת מהו, תיקו. כלומר, לעשות כמה מלאכות ביחד, תיקו, השאלה, האם זה נשאל על איבא דרבי עקיבא, שבעדפה לדעת חג שמגיע לה, ואז השאלה, האם אותו דין גם לשתי מלאכות ביחד, או שתי מלאכות יחד, כיוון שהיא הולכת לישון בזמן, אז זה כמו מותר, וניתן כמובן להבין את זה, את הבעיה הזאת ואת התיקו, גם לשיטת רבנן, שאולי העדפה לדעת חג, זה באמת חלק ממותר, אבל שתי מלאכות, זה כבר לא סופר מומן, אלא סופר סופר מומן, אז זה כבר בשבילה. בסדר, בואו נראה כאן את התור בדבר הזה. דחקה ועשתה מלאכה יותר ממה שהאישה חייבת, פסק רב היי שהוא של הבעל. אפילו ביתרון שבא לידי הדחק, ודווקא שדוחקת להרבות במלאכה, כגון שעושה בלילה בשעה שבני אדם ישנים. אבל אם עושה שתיים שלוש מלאכות יחד, המותר לעצמה. כלומר, רב היי גאון שהלך לטובת הבעל, אתם זוכרים? זה העדפה לידי הדחק שעובדת כשבני אדם ישנים. אבל אם היא עושה שתי מלאכות, שזה סופר סופר, זה כבר לעצמה. זה הקומה הרביעית. כן, מה שאמרנו. ורבנו חננאל פסק, זה לא אבא מותר של הבעל, אלא במותר שלו על ידי הדחק. אבל בכל שדחקה בין שעושה בלילה, שעשתה שתיים שלוש מלאכות ביחד, הכל לעצמה. ואדוני אבי הראש הביא דברי שניים ולא פסק כמי, הרמב"ם פסק בסתם דחקה ועשתה יותר מן הראוי לה, המותר ולבעלה. בסדר. תוספות, פרש רבין, זה בהעדפה, זה מעשה ידה שלו על ידי הדחק, ולמה לא פליגי דבעל, משום מה של כסף, כי פליגי ודעה על ידי הדחק. בסדר, זה, אנחנו רואים כאן את כל הדברים האלה. נראה רק את הבית שמואל ונגמור בזה. דחקה עצמה, הן שעשתה בלילה, הן שעשתה שתיים ושלוש מלאכות בפעם אחת, הכל נקרא מחמת דחק, לפי שיטת הרחיף והרמב״ם. יש אומרים שאם עשתה שתיים ושלוש מלאכות בפעם אחת, זה קומה רביעית מה שאמרנו, לא זכה הבעל. אם עשתה בלילה, זכה הבעל. אמרנו, זה רמב״ם, ריף, רבי גאון, כן? אם היא עושה בלילה, זכה הבעל. עשתה שתיים שלוש מלאכות, זה כבר קומה רביעית, לא זכה הבעל. ויש, אומרים, הכל לעצמה. כלומר, גם דוחק, גם עדפה לידי הדחק, וגם שתיים שלוש מלאכות, הכל לעצמה. וכתב הבח מנהג שלנו שאין מוציא מידה. דמי מלאכה שעל ידי הדחק. כתוב בתוספות בכתובות, ומה ששייך לה, לוקחים בהם קרקע, הוא אוכל פירות. כלומר, חשוב להדגיש, כספים שהיא מרוויחה לעצמה, אז זה לא שהיא תכניס את זה לבנק. כן? אלא היא מפקידה את זה אצלו. איך היא מפקידה את זה אצלו? קונים בזה קרקע, והוא אוכל את הפירות, וזה כמובן כבר מדין פרקונה, שנדבר על זה לחוד, אבל מכל מקום, הקרן שלה בדבר הזה. בסדר. זה גמרנו, אני אסמן לעצמי כאן בדיוק עד איפה הגענו. רק שנייה. כן. יש מישהו שאומר שבדרגה הרביעית שהיא עושה כמה מלאכות. סליחה? מישהו שאומר שזה הולך לבעל שעושה כמה מלאכות במקביל? שהולך לבעל? כן. זה, בוא נגיד, זה תיקו. בגמרא, וככה עולה מתוך דברי ה... סתם דברי הריף והרמב״ם. כתוב, ויש אומרים, אם עשתה שתיים ושלוש מלאכות בפעם אחת, לא זכה בה. פשטות הרמב״ם, הרמב״ם סתם, שהכל הולך אליו. הרמב״ם לא דיבר על שתיים שלוש מלאכות, אבל בפשטות הוא סתם שהכל הולך אליו, לא ברור למה, והבח כתב שאין מוציא מידה. לא את זה ולא מלאכה שעל ידי הדחק. אז אפילו אם היא עושה בלילה שתיים שלוש מלאכות, זה גם ילך לבעל לפי הבנה הזאת. לפי הבנה הזאת זה ילך לבעל, אבל בית שמואל פוסק כמו הבח, שאם זה ביד שלה, לא מוציאים את זה ממנה, לא מלאכה שעל ידי הדחק, ולא שתיים ושלוש מלאכות. כל שכן, שתיים ושלוש מלאכות, שעשתה על ידי הדחק, כן? לכן למדנו פה באמת על כמה סוגי נשים, זה מעניין, ואנחנו נראה בפעם הבאה
מה המלאכות שאישה חייבת לעשות לבעלה ומה טיב החיוב הזה. כאן יהיה לנו עוד הרבה עבודה, וכשאנחנו נגמור את זה אנחנו נלמד את מציאתה. כן, נגמור מציאתה, נלמד רפואתה, ואחר כך נעבור לפדיונה ופירותיה. זאת סוגיה כמיים לים מכסים.